שלום, לי קוראים ינון נוסבאום, מהנדס אפליקציה בחברת סיסטמטיקס בתחומי התקשורת, עיבוד האותות ו-HDL, אימטלאב ו-Sימולינק. בדקות הקרובות אנחנו נלמד איך לקחת מודל סימולינק ולהפוך אותו מ-Floating Point ל-Fixed Point. אנחנו נעשה את זה באופן אוטומטי על ידי אפליקציית ה-Fixed Point Tool של סימולינק, ותוך כדי נראה איך אנחנו יכולים להשתמש באפליקציית ה-LookupTable Optimizer כדי להחליף בלוקים שלא נתמכים בהמרה ל-Fixed Point ב-Lookup Tables מתאימים. בואו נתחיל. בתוך הסימולינק פתחתי מודל, לחיצה על קונטרול D ואנחנו רואים שגם האינפוטים וגם האוטפוטים הם משתני פלוטינג פוינט מסוג דאבל. על ידי לחיצה על הכפתור הימני נוכל לבחור log selected signals. נבצע את זה על שני אותות היציאה שאת ערכיהם נרצה להשוות בין המודל בפלוטינג פוינט לפיקסט פוינט. עכשיו נלך לטאב apps ונפתח את אפליקציית fixed point tool, היא נמצאת במועדפים כברירת מחדל. מופיעות לנו כמה אפשרויות, במקרה שלנו נבחר Eterative Fixed Point Conversion. עכשיו נבחר את ה sud שלנו, ה-System Under Design. במקרה שלנו זאת תהיה ה-Controller Sub System. באזור של ה-Rage Collection Mode נבחר את שיטת איסוף טווח הערכים, במקרה הזה נלך על ברירת המחדל של Simulation Ranges. תחת Simulation Inputs נשאיר את האינפוט של ברירת המחדל. אם היינו רוצים לשנות את זה, היינו יכולים לייצר אובייקט של סימולינג Simulation Input בבייס וורקספייס ולבחור אותו. ותחת Signal Tolerances אנחנו יכולים לבחור מה השגיאה האפשרית המקסימלית מבחינתנו עבור האותות שבחרנו, אבסולוטית או יחסית. במקרה הזה אנחנו נבחר 15% לשני האותות. לאחר שסיימנו להכניס את כל הנתונים, נלחץ על כפתור ה prepare ה fixed point tool בודק את ה-System under design שלנו, לראות שהוא אכן מתאים לתהליך של ה-conversion. כרגע אנחנו רואים שאין לנו איזה שהן אזהרות או שגיאות, מופיע לנו בסטטוס v עבור כל אחת מהשורות. נשים לב שה Point tool יבצע במידת האפשר שינויים באופן אוטומטי אם יש רכיבים או חלקים מהמודל שלא מאפשרים המרה ל-Fixpoint. נגיד בדוגמה שלנו תחת Unsupported constructs, נלחץ על הקישור, אנחנו יכולים לראות שיש בלוק אקספוננט. זה בלוק שלא תומך בפיקס בפיקספוינט דאטה טייפ, על כן סימולינק הקיף אותו בשני דאטה טייפ קונברשן בלוקס ויצר מהם סאב סיסטם. בהמשך נראה איך אנחנו יכולים להחליף את הסאב סיסטם הזה בלוקאפ טייבל. נעבור לשלב הבא, collect ranges. ברירת המחדל היא use current settings, אנחנו נבחר double precision, שכשמה כן היא עושה override עם דאטה טייפ מסוג Double. לחצנו על collect ranges והאפליקציה אוספת לנו את טווח הערכים, כולל כמובן המינימום והמקסימום, של כל אחד מהאותות השונים. לחיצה על כל אחד מהשמות ייתן לנו את ההיסטוגרמה של פילוג הערכים, ערכי המינימום, ערכי המקסימום. אם נרצה להתעמק יש לנו פה tab בשם explorer. הוא מאפשר לנו לסדר את האותות לפי סדר הביצוע, סדר המגניטודה, לפי מאפיינים נוספים. כמו כן, הוא מאפשר לנו לבצע סינון של האותות, כך שנוכל להתמקד רק במה שמעניין אותנו. נחזור לטאב הקודם, נראה שההרצה שלנו מופיעה תחת baseline run. ונמשיך לשלב הבא, settings. בסטינגס אנחנו בוחרים את ההגדרות ל-fixed point type שאנחנו רוצים שה-fixed point tool יציע לנו. האם אנחנו רוצים שיציע את ה-fraction length או את ה-word length? האם אנחנו רוצים שהוא יהיה signed או un ומה מרווח הביטחון שאנחנו מעוניינים מעבר לערך מינימום מקסימום? כאן שינינו אותו מ-2% ל-50%. ישנם עוד ערכים נוספים שאנחנו יכולים לקבוע ולשנות. אחרי שנסיים את כל זה נלחץ על Propose Data Type. ובעוד כמה שניות הפיקסט פוינט טול יציע לנו ארכי פיקסט פוינט בהתאם להגדרות שהרגע הכנסנו לו. אנחנו יכולים לבחון גם פה את הערכים השונים, את ההיסטוגרמה של פילוג הערכים, האם יש לנו איזשהו אוברפלואו או איזשהו אנדרפלואו, ואחרי שבחנו את כל אחת מההצעות של האפליקציה, להחליט האם אנחנו מסכימים להם או דוחים אותן. כברירת מחדל, הכל מסומן ב-accept. עכשיו נלחץ על Apply Data Types, ותוך כמה שניות סימולינק יעדכן את המודל שלנו בהתאם לבחירה, לחיצה על Simulate with Embedded Types לביצוע של הסימולציה עם הערכים החדשים של ה-Fixed Point, ועכשיו נוכל לצפות בכל ההיסטוגרמות והערכים השונים כפי שהם מופיעים לנו אחרי ששינינו את ה-Data Type ל-Fixed Point. נשים לב שבצד שמאל, באזור ה-Workflow browser, נוסף לנו גם Embedded run, בנוסף ל-Baseline run שהיה לנו ממקודם. עכשיו נלחץ על Compare Results. עלה לנו ה-Simulation Data Inspector. כאן מבוצעת באופן אוטומטי השוואה בין האותות שעשינו עליהם לוג. אנחנו רואים את שני ה-Vים שמסמנים שאנחנו עומדים ב שהגדרנו. יכולנו להגדיר tolerance אבסולוטי או רלטיבי, אנחנו הגדרנו tolerance רלטיבי של 15%. הגרף העליון מראה לנו את הערכים יחד עם ה שהגדרנו, הגרף התחתון מראה את השגיאה ביניהם יחד עם ה שהגדרנו. אז אם ככה אנחנו רואים שעמדנו ביעד, מעולה. נמזער את החלון, מאחר ומודל הסימולינק השתנה, אם אנחנו נרצה להחזיר אותו למודל המקורי, נצטרך לחלוץ על Restore Original Model, נזכור שבחרנו ב האיטרטיבי, אם לא היינו עומדים בדרישות, היינו צריכים ללכת ל-settings ולהגדיל נגיד את אורך המילה ב-hotbit ויותר, לנסות שוב ולבדוק עד שכן נעמוד בדרישות שהגדרנו. הנה אנחנו כבר יכולים לראות במודל שלנו, זוכרים שלפני שהמרנו את הדאטאטייפ היה לנו דאבל, עכשיו אנחנו על פיקס פוינט באורך 16, עם פרקשן לנז 11-14, בהתאם לשינוי שביצענו. מה שאנחנו עוד צריכים לעשות זה להתייחס לאקספוננט. זוכרים שבודדנו אותו כי אמרנו שהוא לא נתמך להמרה לפיקסט פוינט ונחליף אותו אחר כך בלוקאפ טייבל? בשביל זה נשתמש באפליקציית הלוקאפ טייבל אופטימייזר. בחלק של ה נבחר סימולינק בלוק או סאב סיסטם, כי זה מה שאנחנו רוצים להחליף, נכון? הבלוק של האקספוננט. נלחץ על Next, ובאזור של הסטאפ תחת בלוק אינפורמיישן כבר מופיע לנו הפס לבלוק שאותו אנחנו רוצים להחליף, אם לא היה מופיע היינו צריכים לכתוב אותו כאן. עכשיו נלחץ על collect current values from model, כדי לעדכן את דיאגרמת המודל ולאפשר לאפליקציה לאסוף את המידע שהיא צריכה בשביל תהליך האופטימיזציה. נלחץ על הכפתור next. נגיע לחלק של ה-create, נוכל לשנות אילוצים אם אנחנו מעוניינים, במקרה שלנו אנחנו נלך על ערכי ברירת המחדל. נוכל גם לשנות את הספציפיקציות של ה-LOOKUP TABLE עצמה, אם נרצה לא נעשה את זה כרגע. לחיצה על הכפתור Optimize, ועכשיו ה-CIMULINC מייצר את ה-LOOKUP TABLE בהתאם למה שהגדרנו. הנה הוא סיים. עכשיו נלחץ על Next, נרצה להחליף את הבלוק ב lookup table, אז נלחץ Replace Original Function, והנה מופיע האקספוננט שלנו, כבר לא צבוע בסגול, אלא בצבע אחר, אם נלחץ עליו בדאבל קליק, נראה שמופיע לנו התיאור This Block Contains the Original and Approximate Functions. לחיצה על show selected ונוכל לראות את הלוקאפ טייבל החדש שיצרנו. עכשיו נוכל לחזור למודל, אפשר גם לפתוח את הבלוק המקורי של האקספוננט, לראות איך הוא היה במקור, מה שביססנו עליו את הלוקאפ טייבל שיצרנו. יש לנו פה עוד אפשרויות, compare to original או or redesign approximate. ואם נרצה קצת יותר פרטים, אנחנו יכולים לפתוח את ה-Problem definition. זהו, ביצענו המרה מלאה של מודל floating point ל-fixed point, כולל החלפת בלוק שלא נתמך ל-fixed point ל-lookup table. אם נרצה, אנחנו יכולים לבצע וריפיקציה שוב, לראות באופן סופי שאנחנו אכן עומדים בטלורנסים גם אחרי שהחלפנו את בלוק האקספוננט. נלחץ שוב על Simulate Embedded Types. סימולינק יבצע את הסימולציה פעם נוספת, אנחנו יכולים לראות שהנה מופיע לנו Embedded Run 2. לחיצה שוב על Compare Results כדי לפתוח את ה-Simulation Data Inspector. הפעם ההשוואה היא בין Baseline Run ל-Embedded Run 2, אנחנו רואים שאנחנו עדיין עומדים בדרישות. נסגור, אנחנו יכולים לראות במודל עצמו את ערכי ה-Fixed Point של האותות השונים. וזהו, יש לנו מערכת שהפכנו בשלמותה מפלוטינג פוינט לפיקסט פוינט. סיימנו, עכשיו אפשר לקחת את המודל, לייצר ממנו קוד לצורך הטמעה לחומרה, אבל זה כבר בסרטונים אחרים. מוזמנים לצפות בעוד סרטונים בערוץ היוטיוב שלנו, Systematics MATLAB. אם יש לכם שאלות, בקשות או דברים נוספים שהייתם רוצים לדעת, מוזמנים כמובן לפנות אלינו. תודה רבה שצפיתם ולהתראות.